שימור ושחזור במושבה האמריקאית של תל אביב יפו, יפו. זה היה בית משפחת וולפורט האמריקאית, ולאחר מכן כשבאו הטמפלרים שנה שנתיים אחרי כבר היה משפחת פרנק. אז בית ידידות מיין, מקום מקסים, יפה ומיוחד, כנסיית אמנואל, קצת שמש. שווה אמריקאית הנתנה של יפו, אבל יש לה סיפור מדהים, ג'יימס אדאמס, הכומר, השחקן. ככה זה הכישלון. בסופו של דבר, באו לפה, החליפו את הטמפלרים גרמנים, מצרים מוירטנבורג, והכל היסטוריה. בית שואלי פלויד, זה למעשה מורה הדרך, שנותר אותו היחידי, כל הקהילה של 160 ושישה אנשים שהגיעו הנה. בית פראש ופרידו, שני סוחרים שהם דבר יפה פה באזור, והשיפוץ של ירושלים. בית עמנואל ההיסטורי, כאן למעשה בית הערכה, המלון שהיה בדרך לירושלים, וכעת פתחו גם את המלון החדש, אבל ירושלים המחודש. מלון ירושלים לשעבר, לא?